אז מה קורה חברים, כאן אופיר בעוד סרטון חדש. כן, כפי שראיתם בכותרת, ראיתי רוח רפאים או שזה סתם היה גנב בבית שלי. אני לא בטוח שזה מה שראיתי, אבל אני מאמין כי ראיתי זה מול העיניים שלי. וההורים שלי אמרו לי שזה אולי סתם הזיות, אבל אני חושב שזה באמת היה אמיתי, כי אני ראיתי את זה, אבל לא משנה. בקיצור, בוא נתחיל. אז המקרה קרה לפני איזה כמה חודשים, חמש, משהו כזה. אני החלטתי אולי לעשות קצת שיפורים מהחיים, לספר דברים שקרו לי. אז בקיצור, זה היה יום אחד שאבא שלי הלך לעבודה, וגם אמא שלי הלכה לעבודה. אני הייתי בבית לבד. לא יודע, לא הייתי עייף, שחקתי פורטנייט בפלאפון, היה לי קצת משעמם. אחים שלי ישנו, הייתי לבד בלילה בשעה איזה 11, עוד מעט אבא שלי היה אמור לחזור. הוא הולך כאילו לעבודה שלו. בקיצור, אני, לא יודע, אני יש את החדר שלי, הדלת שלי הייתה מאוד קרובה למטבח. אז כשאני ישבתי כמה שעות, סתם לא כמה שעות, כמה דקות, אני פתאום שומע קולות. אני חושב לעצמי, אולי זה החתולות שלי. כי אתם יודעים, יש לי חתולות, חתולים. אז חשבתי שזה הקולות שהם עושים בלגן כל פעם בבית שלי. אבל מסתבר שזה לא באמת היה הקולות שלהם. פתאום התחלתי לשמוע הליכות בבית. אני כבר אמרתי, אולי זה אחים שלי. אני ממש לא חשדתי בכלום, כי רגע, אח אחד ישן לידי, אז האח השני שלי ישן ליד אח, יש לי כאילו, אני ואחים שלי ארבע אחים. אז הבנתי בקיצור, אבל אני חשבתי שזה אחים שלי. כאילו, אח אחד שלי. אז בסדר, אמרתי לעצמי. כמה דקות אני פתאום מתחיל ממש לשמוע דברים זזים, אני כבר מתחיל לפחד, אני פשוט מתחבא מתחת לשמיכה ומציץ קצת כדי לראות מה יש, אולי אני אראה מישהו ואני כדי אולי אני אצעק לו משהו, אבל תלוי מי זה יהיה, אם זה יהיה מחבל ברור שאני אשתוק. טוב, אבל בקיצור, בוא נמשיך. אז אני פשוט הסתתרתי, ראיתי איזה חריץ קטן בשמיכה, פתאום אני רואה מישהו עם חליפה בצבע שחור, הולך לו במטבח, פשוט הוא לא מפחד, הוא פשוט סתם הולך לו. אני כאילו, הוא ממש נראה כמו אנדי, בנדי, משהו כזה. נראה כמו הבנדי ממוחלת הידי, הוא ממש נראה ככה עם חולצה שחורה, הולך לו ככה סתם. באמת הפחיד אותי ברמות, למה אני צוחק עכשיו? הפחיד אותי, אתם לא מאמינים. אני פשוט חיכיתי מתי שאבא שלי יבוא לספר לו את זה. אבל חשבתי לעצמי שאולי הוא לא יאמין לי. אז אני פשוט רואה את מישהו, והמצב נהיה ממש גרוע. פתאום אני שומע, אחרי שאני רואה אותו, אני כבר, זהו, רק פעם אחת ראיתי אותו. וזהו, לא שמעתי ממנו טיוט עד אחרי שראיתי אותו. אני כאילו, מה, לאן הוא נעלם? ואיך לא שמעתי דלת נפתחת, איך לא שמעתי חלון, את התריסים בחלון, שום דבר לא שמעתי. זה היה מוזר ברמות. בקיצור, אני חיכיתי עד שאבא שלי יבוא. היה מאוחר בלילה, אז ברור שפורצים יפרצו, או שרוחות רפאים, סתם. אני לא רוצה סתם לומר לכם דברים שהם אולי לא נכון, רוחות רפאים, לא נראה לי. אבל האמת אני די חושב שזה באמת רוחות רפאים. טוב, איפה היינו? אני מחכה לאבא שלי. אבא שלי היה בדרך, התקשרתי אליו, כי אחרי שלא שמעתי את הקולות, אני בלחש התקשרתי אליו, אמרתי לו, מתי אתה בא? והוא אמר לי, כאילו, אני עכשיו בדרך. אז מתי שהוא בא, אני פשוט אומר לו ככה, אבא, נראה לי שפרצו לנו לבית, והוא כאילו אומר לנו, מה פתאום? פתאום אני אומר לו, באמת, אני ראיתי מישהו עם חליפה שחורה, הולך במטבח, בכיף שלו. הוא כאילו די אמין לי, הוא בדק את כל הדריסים, את כל הדברים, שום סימן אחד לא היה. של משהו, סימן אחד. אני לא מאמין. הדלת הייתה נעולה. החלון היה נעול בכלל. כאילו, יש לנו מנעולים בחלון, כדי שלא יפרצו לנו. וזה בדיוק מה שקרה.
הכל היה נעול, לא הבנו מי פרץ, הכל היה בסדר, למזלנו אף הוא לא גנב שום דבר. אני אמרתי לעצמי, אני ראיתי זה וזה וזה, אני חופר להם כל יום, כל יום. אחרי זה אמא שלי אומרת לי, אולי סתם חשבת על עצמך, זה מתחילה להגיד לי דברים. עד שבסוף היא מתחילה פשוט, היא ואבא שלי לדבר איתי ככה, אמרת לי, מדברים איתי פשוט שזה לא באמת, הכל אולי סתם בדמיון שלך, שלך דמיון פרוע. האמת זה קרה לי די בילדות, אבל זה לא היה בילדות, זה קרה לי בכיתה אשכרה היי. אז אין סיכוי, כי זה כבר עבר לי מזמן. אז זה כנראה סיפור ש... מישהו פרס לי לבית, או רוחות טופיים, ככה אני קורא לזה. אז מעניין מאוד, אם יש לכם אולי תגובה שאתם יודעים מה קרה, מה, מי, מו, מה, מי, מה, תכתבו לי בתגובות, נתראה בפעם הבאה, יאללה, ביי!